מבני הרצליה, מיד תראו אותה בלבן, הלכה את גלבוע גליל מהתחתית. האורחים לא התרגשו מכך שאולם היובל מוגדר כמבצר, וברבע השני יצאו לריצה. הולווי וסיגר, שסיימו כל אחד עם 19 נקודות הערב, היו המוציאים העיקריים לפועל, ברבע שנגמר בתוצאה 28. בסיום המחצית, יתרון 15 מבטיח לגלבוע. ההגנה של הצפונים המשיכה לראות מצוין, וברבע השלישי הפער כבר תפח ל-20. רק שכאן נכנס לסיפור סטיבן דניס, התחיל עם שלשה גדולה שלו בסוף הרבע השלישי, והקאמבק המשיך כל הדרך עד השוויון 73 עם שלשה נוספת שלו. רק שכמו שדניס נתן, ככה דניס לקח, בפיגור 2, חצי דקה לסיום, הוא החתים מהקו פעמיים, וגלבוע גליל ניצלה את זה כדי להתחיל להרצליה הפסד ביתי שני בלבד העונה, ועל הדרך גם להתקרב ככה למרכז הטבלה.